שיר למעלות אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מאדוני, עושה שומר והורס, אל ייתן למות רגליך, אדוני שמרך, הן אלוהינו ולא ישון, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני סילך, על יד בניך, יומו מהשמש לא יקקח, ואורך בלילה, אדוני שמרך מקדרו, ישמור את נפשך, אדוני שמוצאתך, ואורך מעתה ועד עולם, חודו רחמת השם כדה באשד, ג'ושון דר ג'נתי עולי באשד. ראשון יושב אלוהים, אברחתון יושב אלוהים,